מבצע שובו אחים טרם הצליח להשיב את הנערים, אך אין ספק כי לפחות בזירת היחצנות הצהלית הוא זוכה להצלחה. שלושה רבי סרנים נקראו לדגל והעבירו לנו את חוויותיהם מהשטח. מבצע שובו אחים קיבל בידיעות אחרונות ובישראל היום את הכותרת יומן מלחמה. במעריב עוד לא הוכרזה מלחמה, אבל גם כאן יומן מבצע ישירות מן השטח. רב סרן הופקד על המשימה העיתונאית והתוצאה משוכתבת גם בעיתון פוסט. כל העיתונות הכתובה, מלבד עיתון הארץ, משתפת פעולה עם דובר צהל כספק תכנים, ואף מתעלה עליו ומכינה את הקרקע להסלמת המצב למלחמה. רק בכותרות הארץ ניתן היה לקרוא גם על הנערים הפלסטינים ההרוגים, קורבנות מבצע המלחמה של הצד השני. אם נתניהו היה מגנה או מביע צער על מותם כמו שציפה בשבוע שעבר מאבו מאזן, היינו קוראים על זה גם ביתר עיתוני יום א'.